אז נחזור בשבילך לסיפור. פעם אחת היה מלך גדול, היה מלך עשיר, חכם, מחוכם, כישרוני, והוא אהב מאוד חוכמה. אז המלך הזה ציווה שהוא אין לו זמן להתעסק בתענוגי המלכים ותפנוקי המלכים. הוא אהב חוכמה, כיוון שהוא היה שפיץ בכל דבר. הוא היה כישרוני, עשיר, משכיל. אז הוא אמר, הוא עשה לעצמו סדר יום. הוא מזמין קודם כל למדינה שלו את כל חכמי העולם. אם אתה חכם באיזשהו תחום, לא משנה מה, אתה מוזמן אחר כבוד לגור במדינת המלך הזה. אתה מקבל למשכורת כפולה ממה שקיבלת במקום שהיית חי, וחוץ מזה כל הוצאות בני ביתך על חשבון המדינה. בוא נוסעים מכאן ועד ההודעה חדשה. כמובן שכל חכמי העולם הגיעו, היה לו את השר צבא הכי מוצלח, שר כלכלה הכי מוצלח, מהנדסים הכי טובים, מתכנתים הכי טובים, גננים הכי טובים, מנתחים הכי טובים, רופאים הכי טובים, הכל מדרגה ראשונה. למה? כל מה שאתה מקבל לא משלם לך כפול. כל הצעת מחיר שלך הוא מבין לך כפול, מי לא יבוא? עכשיו, כיוון שהוא אהב את החוכמה, הוא לא עשה את זה סתם, הוא רצה כדי שלימו את החוכמה. אז היו מגיעים, היה לו סדר יום קבוע, ובסדר יום פגישה שבע בבוקר עם המפקד הזה, שבע וחצי עם הרופא, שמונה עם המהנדס, תשע עם הגנן, עשר עם אני לא יודע מה, זה עם החללית, עם כל חוכמות העולם. אבל הוא גם היה צריך מדי פעם לעשות הפסקה כדי להתבונן בכל מה שהוא למד. אז היה לו גן מיוחד, שהגן היה פתוח לרווחת התושבים כל שעות היממה. כלומר שהגן הזה היה הגן הכי יפה בעולם, כיוון שהיה לו את הגננים הכי מוצלחים והמעצבים הכי, אז היה לו את הגן הכי יפה בעולם. אבל שעתיים ביום היו מפנים את הגן מיד מכל בני אדם. זה היה שעתיים ביום שהמלך היה מטייל לבד במבואות הגן, עם המזרקות הכי יפות, עם הברבורים הכי יפים, עם העצים הכי יפים, עם פרפרים הכי יפים. והיה מפקח את דעתו ומתבונן בכל מה שהוא למד והחכים באותו היום. אבל כמובן שלא יהיה הפרעות קשב וריכוז, היה חייב שאף אחד לא יהיה בגן, רק המלך. והיה היום. המלך מטייל במבואות הגן, פתאום הוא שומע, הנה המלך! מה זה פה? יש פה עוד בן אדם בגן? הלא ציוויתי? שואל את השומרים, לא, ציינו את כולם. אולי מישהו יתחבא, הביאו ישר פלוגת חפשים, בלשים, אנשים. חופרים את הגן מלמעלה, מלמטה, בעצים, מצלמות נסתרות, מצלמים. כבוד המלך, אין פה אף אחד. המלך אמר, אולי, לא יודע, בסדר. למחרת, המלך מטייל בגן, 2:00 בצהריים, 2:20, הנה המלך! זה כבר לא דמיון, חזר על עצמו, בסדר. אמר המלך, וחפשים עוד פעם, מחפשים, הופכים, אין אף אחד. המלך אמר, רק רגע, אבל אתמול והיום זה היה ליד האגם, מחר כשאני מגיע לסיבוב של האגם אני כבר אהיה דרוך, אני עוקב ישר, מפעיל את כל החושים, קולט מאיפה מגיע הכל. הם אחורת, הוא מגיע במסלול הרגיל, זה טיול, הוא מגיע עכשיו לסיבוב לפני אגם, הוא לא נהיה דרוך, הולך, ומה הוא שומע? הנה המלך! הוא כבר שם לב בדיוק מאיפה זה הגיע, מהבמבוק שבאגם.
ישר קופץ עם הבגדים, שוחה חתירה, שוחה, שוחה. נראה איזה דוח הזה, מה הוא רואה מאחורי הכנסוף? רבמבוק? הוא רואה ברווז, הוא רואה ברבור. שואל אותו, תגיד לי, אתה אמרת הנה המלך? אמר לו, הברבור, כן? אני אמרתי הנה המלך. יש בעיה? אמר לו, רבי, תגיד לי, אתה מדבר? אמר לו, כן, מה הבעיה? אמר לו, אם ככה, בואי איתי לארמון בבקשה. לקח אותו, הביא אותו לארמון, אמר לשליש שלו, בטל, בטל את הפגישות. פגישות ליום הקרוב, תבטל. אמר לו, השליש, יש פה שר הצבא, שר הכלכלה, הבריאות, ההוא. כל הגאונים, הפיזיקאים, המתמטיקאים, השחקנים. אמר לו המלך, נכון, כל הכבוד לכולם, אבל יש פה תגלית שאין בכל העולם. ברבור מדבר, אני צריך לבחון את התופעה הזאת. ברבור מדבר. עד כאן המשל. מה הנמשל? זה משל בן אומר לנו. הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, יש אין סוף של מלכים, שרפים, אופנים, חיות הקודש, כל אחד מהם יותר שפיץ מהשני. כל קבוצת מלאכים יותר קדושה, יותר תורה, יותר עובדת, כולם. אבל אומר רבינו, מי שמכיר, כי מי שיודע קצת מדיעתו יתברך, הוא יודע שהשם יתברך שלו שרפים וחיות ואופנים שהם עובדים אותו יתברך, אף על פי כן עיקר תענוגה ושעשועיו יתברך, הוא רק שאנחנו מעולם הזה השפל נגדל ונקדש שמו יתברך. אם יש מלאכים שמעללים ומקדשים את השם יתברך, זה לא חידוש, כי הוא מלאך. הוא מלאך, הוא כולו רוחני. זה לא חידוש. אבל אם מגיע ברבור, כולו חומר גס ואחרום, מלא תאוות, מלא מידות רעות, והוא אומר, הנה המלך, הנה הקודש ברוך הוא, קדוש, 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 אני ממליך את השם, זה עושה רעש גדול בכל העולמות, יותר מכל המלאכים והשרפים, זה מגלה כבוד השם יתברך. למה? יש ברבור מדבר, יש תרנגול שהתחיל לדבר, בשר ודם התחיל להמליך את הקודש ברוך הוא, זה עושה רעש יותר גדול מכל המלאכים ביחד.